סיפוק, בואו נתחיל. אז פשוט יש לי פה סליים וכזה, ואתם תשמעו מה אני עושה, בואו נתחיל. ולא נחפור יותר מדי, אז בואו נתחיל. טוב חברים, אז הרמקול, מה שאני עכשיו מדברת איתו, ואני שם אותו, איפה שאתם עכשיו תראו, אני לא יכולה לדבר עם הרמקול, לא קרוב לי לראש, אז עכשיו אני שם אותו. טוב חברים, שמתי קצת קצב, הנה פה, כמו שאתם רואים, ופה נמשיך. וזהו, זה היה סרטון. ביי, שמי.